לגנוב כל מה שמתחשק לך. אם אתה גנב כמובן. יבשה! וואו, זה לא היה אמור להיות שם. וואו! סליחה, אדוני! אף פעם לא ראיתי כזה בלגן ברחוב! אין לכם פקקים בעמק השלווה? יש לנו רק פקקים של בקבוקים! בוא כבר! עושה הרגשה טובה לחזור הביתה. הצלילים, המראות. הריח! יש פה גן עדן של גיוזה! כן! בוא, תתרכז! העיר הזאת זה המקום הכי מדהים שראיתי בחיים שלי! בדיוק ככה אני הרגשתי, עד שהקמיליון התחילה לשלוט. אוקיי, אנחנו נחסל אותה בלילה. כן. עכשיו בוא תראה איך המכשפה המרושעת משקיפה ושולטת על העיר. יכול להיות שהיא משקיפה במגדל המרושע הזה ושולטת על העיר? כבוד על הזיהוי? זאת לא הפעם הראשונה שאני מחסל נבל. בוא נזוז. היי, ז'ן! היי, ז'ן, לא התראינו הרבה זמן. מה שלומך, ז'ן? וואו, אני רואה שאת סוג של סלב. אתה יודע, אפשר לומר שפרצוף כמו שלי קשה לשכוח. מה זה? את פושעת מבוקשת? אתה נשמע מופתע. זה מפתיע אותך? אני לא חושבת שזה מפתיע. את לא אמרת שאת מבוקשת. הכל בסדר. לחוק יש משימות יותר חשובות מלמצוא אותי. תראה, מיקה, חיפשנו אותך בכל מקום. כנראה אין לכם הרבה עבודה השבוע. אני אדאג לך. בוקר טוב לכם. זה אני, לוחם הדרקון. אנחנו כאן למשימת דרקון חשובה ומאוד רשמית. אתה דרקון? אתה לא נראה. לוחם הדרקון. באמת? לא שמעתם? אז אולי אתם מכירים אותי בתור קונג פו פנדה. חכו, תפתחו לי. אתה קולט את הבחור הזה. נו באמת. אוקיי, ניסינו את הדרך שלך, בוא ננסה עכשיו את שלי. חכי, מה הדרך? תסלחו לי. בוא מהר! את לא יכולה לברוח מהחוק, את פושעת נמלטת. כן, לפי מה שרואים כאן אני כבר לא היחידה. וואו, החיים בעיר באמת רצים מהר. כדאי שנברח מפה לפני שיקראו. לעוד שומרים. מלא סטייק יש פה! תברח! קדימה, נו! אין לנו עכשיו זמן לעשות תופים? אנחנו מוקפים!